לכותל, לסליחות, מהצבא, כל הטענה. ביי. עובד בכפר. ממש, תעשי הילוך מהיר. תעשה כפול, מה יש לך? שקט. אבא קורדים מגנה זה היה לפני. יפה שלי די אתה רשתי לנצח אני אוהב תראה איזה מטורף אני לא מסתדר כבר לא יכולה מישהו אחר תראה אותי מבלי לדבר היו לנו קודם טוב תראה אותי בום אז הייתי יותר טוב ממך. שון, אני מציל לנו את המשחק ואתה רק עושה את הקיל. פעמיים או שלושה הצלתי לנו את המשחק.